שלום לכולם, שמי רוני פאר ואני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בקו המוצרים של מאת'וורקס. תחומי ההתמחות שלי הם תכנון מערכות בקרה, מידול פיזי של מערכות ופתרונות לעולם הנדסת המערכת. היום אני אספר לכם על פתרון ייחודי שמאפשר לחבר את עולם התכן המכני, הלא הוא עולם תוכנות הקאד או הטיבאם, לעולם מערכות הבקרה שברובו מבוסס על סימולינק. על מנת לתכנן מערכת בקרה עבור מערכת מכנית יש לבצע את השלבים הבאים. לתכנן את המודול המכני בכלי הטיבאם, לצורך כך אני משתמשתי בסולידוורקס. לבנות ולתכנן את מערכת הבקרה בסביבת סימולינק, לייבא את מודל הטיבאם לתוך סימולינק בכדי לייצר סימולציה מערכתית, ולבסוף לחבר את הכל יחדיו ולהריץ. במקום לתאר זאת במילים, הסרטון הבא מדגים תכנון של מערכת כזו. בסרטון ניתן לראות הקלטה של מערכת מכנית ואלקטרונית אשר מופעלת על ידי ידית הפעלה, ובמקביל ניתן לראות את אופן תכנון המערכת בסימולציה בעזרת סימולינק. ניתן לראות כי המודל האמיתי מתנהג בדיוק כמו המודל בסימולציה, והלא, זוהי בדיוק מטרת הסימולציה, כלומר להגיע מהר יותר וכמה שיותר קרוב לעולם האמיתי. סיסטמטיקס היא בית תוכנה, ותפקידנו הוא לסייע לכם הלקוחות להשתמש בכלים המובילים בתחומם בצורה הטובה ביותר. לצורך כך, אנו מעבירים מגוון רחב של קורסים והכשרות, מסייעים בפעולות הטמעת הכלים, וכמובן, מלווים אתכם לכל אורך תהליך הרכש והתמיכה הטכנית. הפתרון שאני מציג בפניכם היום הוא למעשה פתרון מערכתי, אז הוא משלב בתוכו שני תחומים מרכזיים בסיסטמטיקס, תחום סולידוורקס ותחום מאת'וורקס. אז כשאני מדבר על פתרון מערכתי וכולל, אני מתייחס לתהליך הבא. ראשית, בואו נסדק קצת את השקף, בכדי שאוכל להראות לכם זאת בצורה טובה יותר. עכשיו, בואו נמסגר קצת את התחומים שלנו, תחום SolidWorks ותחום MathWorks, ולבסוף, בואו נחבר את הכל בעזרת קווים. והנה קיבלנו מבנה שהוא מוכר יותר לכולם, הלא זוהי מערכת הכוללת בתוכה משוב. ובצורה כוללת יותר, אנו מדברים על מערכת פיזית המורכבת מאלמנטים מכניים ואלקטרוניים. לצורך תנועת המערכת, אנו משתמשים במפעילים אשר יכולים להיות מסוגים שונים, כמו חשמליים, פנאומטיים או הידראולים. בדוגמה שאראה לכם היום, מדובר על מנועים חשמליים. לצורך מדידת אופן פעולת המערכת, אנו משתמשים בחיישנים. חיישנים אלו יכולים להיות במגוון רחב של יישומים, מהירות, מיקום, זרם, מתח, טמפרטורה ועוד הרבה מסוג זה. בדוגמה של היום אני אשתמש בחיישני זווית שממירים את הזווית המדודה לערך חשמלי. וכמובן תפקיד מערכת הבקרה הוא לקחת את הסיגנל הרצוי, הלא U, ולוודא ש-U, ש-Y עוקב אחריו. לתהליך זה יש מספר יתרונות. ראשית, ניתן למדל ולבדוק את כל מרכיבי המערכת בסביבה אחת. מהנדס הבקרה יכול לתכנן בצורה כזו מערכת שהיא הרבה יותר מדויקת ואמינה. כאשר המהנדסים השונים משתפים מידע באותה סביבה, הם למעשה מדברים באותה השפה, ואז התקשורת ביניהם טובה הרבה יותר. ולבסוף, המודל הסימולטיבי הופך להיות, הלכה למעשה, סביבת האינטגרציה של המערכת. כל זאת הרבה לפני שרכשנו חומרה, או שלחנו משהו לייצור. בשיטה זו נוכל למצוא שגיאות בתכנון בשלב מוקדם הרבה יותר, ולבדוק אותן בעלות נמוכה יותר. אז מהו בעצם סימקניקס? סימקניקס הוא כלי שפותח על ידי חברת מאת'וורקס והמאפשר תכנון מכני של גופים קשיחים בחלל תלת-ממדי. כלי זה מאפשר פתרון של משוואות התנועה הדינמיות של המערכת המכנית תוך התחשבות בתכונות המכניות שלה כמו המסות, מומנטי האינרציה וכמובן דרגות החופש השונות. סימקניקס מאפשר לחבר את התכנון המכני לשאר כלי התכנון של מאת'וורקס כמו סימולינק, ובצורה כזו מאפשר לתכן מערכות מורכבות יותר. בעזרת הממשק הנוח והפשוט של סימקניקס, עם יכולת הוויזואליזציה של המערכת וכן הממשק למטלאב וסימולינק, ניתן ליצור מודלים של מערכות מסוגים שונים. בדוגמה היום, אראה לכם כיצד ניתן לתכן מערכות בתחום הרובוטיקה. אבל לפני כן, בואו נראה הדגמה קצרה של מהו סימקניקס בעזרת דוגמה של מטוטלת הפוכה. אז, בכדי לבנות את המערכת שלנו, פשוט נפתח מודל חדש של סימקניקס על ידי הפקודה SMNEW. נפתח לנו בעצם מודל שכבר מוכן עם כל
הגדרות הרלוונטיות הרצויות, וכן ספריית הכלים והבלוקים המוכנים של סימקניקס. ספריית הכלים של סימקניקס כוללת רכיבים בתחום ה-body, כלומר גופים מסוגים שונים, אילוצים, כוחות ומומנטים, פריימים, שנדבר עליהם בהמשך, גירים מסוגים שונים, ג'וינטים או מפרקים, שבעצם מאפשרים למדל לדרגות החופש השונות, ויוטיליטיז, כמו סוגים שונים. אז בואו נדבר על מידול של מטוטלת הפוכה וניצור את התזוזה שלה. ראשית, אקח ואגדיר את המטוטלת עצמה על ידי הגדרה של הסוליד בצורה כזאת. בתפריט שנפתח, אני יכול לבחור את צורת המטוטלת שלי מתוך צורות מוכנות מראש, או על ידי הגדרה של צורות כלליות יותר, General Extrusion, או סיבוב של רכיבים אחרים. בדוגמה שלי אני אבחר בבריק, שזה בעצם תיבה, במידות של 100 על 25 על 4 סנטימטרים. אני אבקש מסים מקניק שיחשב עבורי את תכונות האינרציה בהתאם לסוג החומר ולפי הגיאומטריה, ובגרפיקה אני אבחר גוון קצת שונה לגוף שלי בגלל שנוכל לראות אותו בצורה יותר מעניינת. לחיצה על אפליי, חיבור גוף הסוליד לפריים העולם מאפשר לו בעצם לראות הכרת את הגוף ביחידות של העולם עצמו. במסך הזה, ברגע שביצעתי עדכון של המערכת, נפתח לי המקניקס אספלורר, שזה בעצם המבט התלת-ממדי של המערכת שאני מתכנן כרגע. ניתן לראות פה את קורדינטות העולם ואת הגוף שאיתו אני עובד. ניתן לראות שלגוף עצמו בעצם מוגדרת דרגת, מערכת צירים אחת, שנמצאת במרכז הגוף. לצורך השימוש שלי אני רוצה לבוא ולחבר לגוף הזה עוד שני מערכות צירים, אחת בצד שמאל ואחת בצד ימין, כלומר 50 סנטימטר בצד שמאל ו-50 סנטימטר בצד ימין. בכדי לעשות זאת אני אשתמש ב-Rigid Transform, והתזוזה שלי צריכה להיות, שימו לב, 50 סנטימטרים לאורך ציר X. אוקיי? אז אני אבחר בתוך הגוף עצמו תזוזה טרנסלטיבית או תזוזה קווית לאורך ציר סטנדרטי, ציר X, 50 סנטימטר. אחבר זאת לגוף ולקרוא את העולם, נעדכן, ונוכל לראות שנוספה לי פה מערכת צירים נוספת. אשכפל זאת גם לצד השני, וכעת ייווצרו לי, או יותר נכון נוצרו לי, שלושת מערכות הצירים שאני רוצה להשתמש בהם. מאחר וזה גוף שאני הולך להשתמש בו הרבה, אני הולך ליצור תת מערכת משלושת הבלוקים האלה, פשוט על ידי הלחיצה Ctrl G או כפתור ימני ו-Create Subsystem from Selection. ברגע שעשיתי זאת בעצם השתמשתי בתכונות של סימולינק לייצר תתי מערכות. על תת המערכת החדשה אני יכול לראות את שם, למשל לינק, ואת הנשמות של הפרמטרים של נקודות החיבור אני אשנה גם מקונקשן 1 וקונקשן 2, פשוט על ידי כניסה לתוך התת מערכת עצמה בדאבל קליק, ונשנה את זה ל-Left ו-Right בהתאמה. עוד דבר שאני אעשה אם אני כבר פה, זה להיכנס לתוך התכונה של ה-Solid, של גוף ה-Solid שאיתו אני עובד, ואת הגרפיקה אהפוך להיות, במקום שיהיה מספר ידוע מראש, אני אהפוך אותו להיות פרמטר, Color, ואת הפרמטר הזה אני רוצה בעצם שיהיה ממשק למשתמש שיעשה זאת. בסימו אני כמו עושים אותה על ידי לחיצה כפתור ימני על הבלוק עצמו, Mask ו-Create Mask. תחת פרמטר זן דיאלוג אני אוסיף פרמטר חדש מסוג Edit, אתן פה את הפרמטר שאני רוצה שהמשתמש יראה ואשייך אותו למשתנה שכרגע יצרתי, Color. כעת כלפי חוץ, אם משתמש יבוא וילחץ דאבל קליק על הבלוק הזה, הוא בעצם יראה את הממשק שאני ביקשתי ממנו להוסיף, והוא יצטרך להזין פנימה את הצבע של הגוף. למשל 0,0,0 יגדיר גוף בצבע שחור, אם אני אתקן את זה, נוכל לראות פה את התכונות. אם נשנה את זה לצבע ירוק למשל, 1,0,0, אז נוכל לראות שגם הצבע, סליחה, אדום כמובן, רד, נראה את הגוף בצבע אדום. אוקיי, עכשיו אני רוצה שהגוף בעצם יוכל להסתובב סביב צירו, ממש כמו מטוטלת. לצורך כך אני אקח מתוך ספריית סימקניקס, מתוך הספרייה של הג'וינטס, אני אבחר בג'וינט שהוא רבולוט. Okay.
לחבר את הגוף, את הג'וינט, בין החוליה לבין האדמה. נחץ על עדכון. שימו לב שהרבולות ג'וינט מופיע לי פה בבראוזר של המקניקס אספלורר, ואני יכול לראות בעצם פה את המיקום שלו. מה שאני כאן לראות כאן, בעצם שציר הסיבוב של הג'וינט עצמו, הוא סביב ציר Z, וציר Z מתלכד עם ציר Z של מערכת הצירים הראשית. כלומר, התזוזה צריכה להיות בכיוון הזה, לפי כלל יד ימין, אוקיי? וזה לא בדיוק מה שאני רוצה לקבל, כי אני רוצה לקבל תנועה למעשה סביב ציר Y. לכן, מה שאני צריך לעשות זה בעצם לסובב את מערכת הצירים של הגוף עצמו ב-90 מעלות סביב ציר X. בצורה כזאת אני בעצם אזיז את ציר Z להתלכד עם ציר Y כמו שהוא נמצא כרגע. אני פשוט אשכפל את הבלוק. אצור פה את התזוזה בעזרת רוטיישן סביב ציר X ב-90 מעלות. נחבר את זה במיקום הרלוונטי. עדכן את המודל. מבצע סקייל טו פיט. וכעת שימו לב שהמפרק שלי באמת מסתובב סביב ציר Z המקומי של המפרק עצמו, אבל בהשוואה לקואורדינט העולמית זה יהיה בכיוון שרציתי. כעת אני יכול להריץ את הסימולציה ולראות את תגובת המערכת לגרביטציה, שזה כרגע הכוח היחיד של המסה מופעל, והוא מוגדר פה תחת המכניזם קונפיגוריישן. גרביטציה מופעלת בכיוון מינוס ציר Z. אוקיי, אז מה עוד אני יכול לעשות? למשל, לשכפל את שני הגופים האלה, לחבר אותם, לעדכן. כרגע נוכל לראות שלמעשה שכפלתי את זה לשני חוליות. בואו נשנה את צבע של אחת מהן כדי שזה יראה גם ברור. שני גופים, אני מריץ ואני מקבל את התגובה של המערכת שלמעשה מורכבת משתי מטוטלות שמחוברות אחת לשנייה. וכמובן שאפשר להמשיך עם זה עוד הרבה למעשה אפשר להמשיך. אני אשכפל את זה רק עוד פעם אחת. נותן פעם גוון קצת שונה. נעדכן את המערכת ונריץ אותה כדי לקבל את התגובה של המערכת לגרביטציה. שימו לב שכבר בדוגמה פשוטה כזאת, אנחנו למעשה מקבלים פתרון דינמי של מערכת שהוא מאוד מאוד מורכב. מה עוד הייתי רוצה לעשות? למשל לבוא ולהגדיר את תזוזה מאולצת או תנועה מאולצת של אחד המפרקים. לצורך כך, בתוך הג'וינטים עצמם, בתוך הרבולות ג'וינט למשל, יש שתי מקומות שאני יכול להגדיר דברים שמעניינים אותי. אחד זה נושא החישה, שבו אני יכול לחבר בעצם סנסורים למיקום מהירות תאוצה וכוחות, או להגדיר אילוצים חיצוניים של תנועה. אז תנועה אני יכול להגדיר או בעזרת מומנט חיצוני, או בעזרת תזוזה מוגדרת מראש. וזה מה שאני אעשה, אני אגדיר את תנועה, ואבקש מסימקניקס לחשב עבורי את המומנט. ברגע שעשיתי זאת, זאת אומרת שיש לי כרגע פה כניסה נוסף שנקרא Q, ובעצם אליו אני צריך לחבר את התזוזה שאני רוצה לקבל. אני אחבר את הפורט המתאים, ניקח סורס מתוך סביבת סימולינק, שנקרא Sine Wave, ואני אחבר אותו לתוך סימולינק. הבלוק הזה, למעשה מה שהוא עושה זה לאפשר לי בעצם לחבר בלוקים של סימולינק שהם חסרי יחידות לבלוקים של סימקניק שלמעשה מכילים גם תכונות מכניות ופיזיות. דאבל קליק על הבלוק עצמו, אני אבקש לחבר גם את הכניסות של הנגזרות השונות, כי למעשה פה לתוך התזוזה אני צריך לחבר את הזווית, המהירות הזוויתית והתאוצה הזוויתית, ועכשיו יש לי בעצם גם שלוש כניסות שבעצם אני יכול לבחור האם הסינוס הזה ייכנס בתור זווית, מהירות זוויתית או תאוצה זוויתית. אני אחבר אותו בתור הזווית ואשאיר את זה כך. נריץ את הסימולציה ואני אוכל לראות כרגע את התזוזה הסינוסית של החוליה האדומה שאליה למעשה חיברתי את הסינוס. באופן דומה אני יכול לשכפל את התזוזה הזאת, לחבר אותה גם למפרק השני וגם למפרק השלישי. אם אני רוצה לעשות זאת.
כעת כשנראית את הסימולציה, נוכל לראות תנועה של שלושת צירים, צורה מחזורית, סינוסית. דבר שיכול להיות מאוד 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 מעניין, זה לענות על השאלה, מה צריך להיות המומנט שמסופק בנקודה הזאת, בכדי לאפשר את התזוזה הזאת. ולכן מכאן כמו שלנו לעשות בצורה מאוד פשוטה, אני ניגש לתוך הבלוק עצמו, של הרבולות, תוך הסנסינג, אני יוציא החוצה את המומנט המחושב. אוקיי? את T, אני אקח כרגע את המומנט הפיזיקלי של T בניוטון מטרים, ואני אעביר אותו דרך הפורט הזה שמתרגם את זה בעצם ליחידות של מספרים בתוך סימולינק, ואציג אותו בתוך סקופ. סימולציה רצה ולמעשה הסתיימה, ובתוך הסקופ עצמו אני יכול לראות את פרופיל המומנט הנדרש כדי לאלץ את התנועה הזאת. אז אם כרגע אני רוצה לבוא ולתכנן או לבחור מנוע מסוג שהוא, או מפעיל מסוג שהוא, אני יכול לבוא ולראות מה צריך להיות המומנט המקסימלי שהאביזר הזה צריך לדעת לספק לי. יש הרבה דברים שסימקניקס יכול לעשות, ואנחנו נראה את חלקם גם בהמשך. אוקיי, אז מעבר לממשק המובנה של סימקניקס, שמאפשר ליצור ולתכנן מערכות מכניות תלת-ממדיות, קיים תוסף מיוחד שניתן לשלבו בכל סביבות הטיבם המובילות. תוסף זה, הנקרא סימקניקס לינק, מאפשר לייצא את כל נתוני הטכן מסביבת הטיבם לסביבת מטלה. תהליך זה חוסך את זמן התכנון ומאפשר לבצע שימוש חוזר במודלים מכניים שנבנים על ידי המתכנן המכני. אז איך זה בעצם עובד? אנחנו מתקילים מודול חינמי בתוך תוכנת הטיבם. לאחר התקנת המודול ניתן לבצע תהליך של אקספורט המתרגם את כל נתוני המודל המכני לפורמט XML. את הקובץ הזה אנו טוענים בתוך MATLAB ומטלאב בונה בעבורנו בצורה אוטומטית את מודל הסימקניקס. כדי להדגים לכם כיצד עושים זאת, בואו נעבור לסולידוורקס. אוקיי, אז כעת אנחנו בתוך תוכנת סולידוורקס. לפניכם מופיע מודל מכני של זרוע רובוטית בעלת מספר דרגות חופש. את המודל המכני הזה ניתן כמובן לסובב, להזיז מצד לצד, ובאופן כללי לבדוק האם הוא מוגדר בצורה טובה. זה תפקיד מהנדס המכונות, או מהנדס מתכן המכני, ואני מניח שעשיתי את זה בצורה טובה. SolidWorks היא תוכנת טיבה מכנית, וככזאת היא יודעת לחלץ לא מעט פרמטרים בצורה אוטומטית. למשל, אם ניכנס לתוך תפריט, אם נבחר את החלק הזה, וניכנס לתפריט ה-Mass Properties, תחת תאב Evaluate, נוכל לראות חלק מתכונות החלק הזה. למשל, עבור החלק שבחרתי, ניתן לראות את המסה המחושבת עבורו, ביחידות של גרמים, ניתן לראות את יחידות מרכז המסה שלו, ואת מומנט האינרציה שלו סביב מרכז, מומנט האינרציה, סליחה, סביב מרכז המסה שלו וסביב מערכת הצירים המדודה. כל חלק בסולידוורקס הוא בעל שם ייחודי. ניתן לראות זאת פה. והגיאומטריה בשילוב עם החומר שממנו הוא עשוי מגדירים את תכונותיו המכניות. לתוך סולידוורקס הגדרתי, התקנתי את האדין הנקרא סימקניקס לינק, אותו הורדתי בחינם מאתר של MathWorks. עם סיום ההתקנה, אני יכול להיכנס לתפריט ה-Tools Addins ולהפעיל את המודול הזה מתוך התפריט. ניתן לראות שהמודול הזה פעיל. לאחר ההתקנה ואפשור של הרכיב, מופיע התפריט סימקניקס לינק עבור הרכבה שבה אני נמצא. בתפריט הזה אני יכול לבחור לייצא את המודל לתוך סביבת סימולינק, וזה מה שאני אעשה כרגע. אני בוחר את האפשרות, בוחר את התיקייה שלה אני רוצה לשמור את המודל שלי, והתהליך מתחיל. כרגע, המודל שהתקנתי בעצם לוקח את כל התכונות המכניות, שומר אותן בצורה מסודרת לתוך קובץ בפורמט XML, וכן שומר קבצי STL, קבצים סטריאוליטוגרפיים, של כל אחד מהחלקים. עם סיום השמירה, אני אסגור את SolidWorks ואעבור למטלאב. אוקיי, נסתיים תהליך ההמרה לתוך ה-XML. אני אסגור את SolidWorks ואעבור למטלאב. כפי שניתן לראות, עם סיום עבודת הייצור מתוך SolidWorks, נוצר לי אוסף של קבצי STL, עליהם קבצי תמונה תלת-ממדיים, וכן קובץ XML. קובץ ה-XML הזה
הוא למעשה ההשטחה של מודל הסוליד, ובעצם מתאר אותו בצורה טקסטואלית. ניתן לראות כאן למשל את שמות החלקים השונים, את הטרנספורמציות בין חלק לכל חלק, ועוד. את המידע הזה אני יכול לטעון לתוך סביבת מטלאב, ולהפוך את זה למעשה למודל של סטים מקניקס, בעזרת הפקודה SMImport. SMImport על שם ה-XML. כעת, סטים מקניקס למעשה עובר על קובץ ה-XML, ומתרגם אותו לבלוקים של סטים מקניקס. ברגע שמסתיים תהליך ההמרה, יפתח לנו מודל סימולינק מוכן, שמכיל את כל הבלוקים והתכונות שעוברו מתוך SolidWorks. למשל, אפשר לראות את שם החלק, את דרגות החופש בין החלקים השונים, ואת התכונות המכניות שיובאו בצורה אוטומטית מתוך SolidWorks. ברגע שאני אעדכן את המודל, אתה נוכל לראות שוב את המקניקס אקספלורר, ושם נוכל לראות את המודל התלת הממדי, כלומר את אותם קבצי STL ששמרתי קודם. את התוצר של טעינת המודל לתוך סטים מקניקס יוכל כעת לקחת מהנדס הבקרה או מהנדס המערכת, לחבר לשלט רכיבי המערכת ולבדוק את אופן הפעולה של המערכת הכוללת. עשיתי זאת כבר, בכדי לחסוך זמן, ואני אפתח את המודל הבא. המודל הזה מכיל למעשה שלושה רכיבים מרכזיים. המסלול, שאחריו אני רוצה שהמערכת תעקוב, מערכת הבקרה והמשוב, וכמובן המערכת המכנית. בתוך המערכת המכנית ניתן לראות את החלק המכני שהבאתי כרגע, ואת המנועים החשמליים שמייצרים את התנועה. אם ניכנס פנימה, נוכל לראות את המנועים החשמליים, שבעצם בנויים מרכיבים של מנועי DC. בחלק המכני, נוכל לראות את החלקים המכניים שהבאתי קודם, נראים בדיוק אותו דבר, ואליהם הוספתי שני דברים. אחד זה הממשק למנועים החשמליים, בעצם אלמנט שמאפשר לי לחבר את המנוע החשמלי ישירות לתוך החלק המכני, וסנסורים או חיישנים שחיברתי ברצי למדוד את הזוויות השונות של המערכת. הבקר, מערכת הבקרה, כולל בתוכה את הבקרים השונים לכל דרגות החופש, וקצת מסננים לסינון רעשי המדידה. כעת אראה את המערכת ונראה מה אנחנו מקבלים. אז קודם כל ניתן לראות שוב את המקניקס אקספלורר, שבו אני יכול לראות למעשה את תזוזת המערכת בתלת מימד, ולקבל מדד איכותי לגבי תזוזת המערכת שלי. ודבר שני זה שאני יכול למעשה לראות תגובות של סקופים, סימולינקים, שמאפשרים לקבל למעשה מדד אמיתי של מערכת מבחינת התגובה של מערכת הבקרה. נשים אותם אחד עד השני. כעת ניתן לראות בצורה מאוד טובה כיצד המערכת שלי מגיבה. ניתן לראות שמערכת הבקרה שלי עובדת בצורה טובה, והמנגנון המכני שלי גם כן עובד בצורה טובה מאוד. אני אעצור את ההרצה, רק כדי להראות לכם שבתוך המקניקס אקספלורר ניתן גם לבצע למעשה חזרה אחורה לכל נקודה בזמן שמעניינת אותי, ולראות את תזוזת המערכת, כמה היא חלקה או לא. ולראות שמערכת הבקרה באמת עובדת בצורה טובה. לסיכום, בצורה כזאת למעשה סיימנו את תהליך תכנון של המערכת הכוללת, וידענו כי המערכת פועלת בהתאם לדרישותינו, ועוקבת אחר המסלול המבוקש. מערכת הבקרה שלי בחוג סגור דואגת לכך שהכל מתפקד בצורה תקינה. עולם התכנון של המערכות הפיזיות בתוך סביבת סימולינק משתרע מעבר למה שהראיתי בדוגמה האחרונה. למעשה, בתוך סימולינק ניתן לשלב מערכות מכניות ומערכות אלקטרוניות, מערכות הידראוליות, מערכות פנאומטיות, מערכות טרמיות, וטכן של מערכות הספק חשמליות, חד פאזיות או תלת פאזיות. לכן, אם המערכת שלכם היא מערכת המשלבת מספר תחומים או מספר דיסציפלינות,
כנראה שבסביבת סימולינק תוכלו לבנות ולקיים את סביבת הסימולציה והאינטגרציה שלכם. סביבת MATLAB מאפשרת ממשק קל ונוח למכשירים חיצוניים. לכן, אם רצונכם לשלם מפעיל חיצוני, כדוגמת ידית הפעלה, כפתורי משתמש או אפילו כרטיסי דגימה, ניתן לעשות זאת בפשוט יחסית. ניתן להשתמש גם בסביבת המציאות המדומה של סימולינק ולייצר עולם חיצוני אשר יעטוף את המערכת שלכם וייתן מראה קרוב יותר למערכת האמיתית. בסרטון הבא ניתן לראות הקלטה שערכתי עבור הצגתו היום. בסופו של דבר, ניתן כעת לקחת את האלגוריתם במערכת שתכננו בסימולציה, לאחר שעברה שלבי האינטגרציה, ולבחון את האב טיפוס שבנינו. לקוחות רבים שלנו ושל MathWorx, שעובדים כבר עם כלי סימולינק וסימקניקס, מספרים לנו שהם חסכו ימים, אם לא חודשים, בזמן הפיתוח עד לשלב האב טיפוס. ובנוסף, כמות השגיאות שהם גילו לאחר מכן, היו נמוכות בהרבה ממה שהיו רגילים אליו. אחת החברות הללו היא אינסטרון, שפיתחה בעזרת סימקניקס מתקן בדיקות המאפשר לבדוק את הליך התכנון של מכוניות מרוץ. מתקן זה הוא למעשה שולחן הרדות, או שולחן טייס כפי שקוראים לו לפעמים, והוא מאפשר תזוזה ב-6 דרגות חופש לכלי הרכב. בצורה זו ניתן להפעיל כוחות חיצוניים ולדמות מצבי נסיעה ותוואי שטח שרכב המרוץ ייתקל בהם בחיים האמיתיים. אגב, כחלק מסימקניקס ישנה הדגמה שנקראת סטיוארט פלטפורם, וזוהי בדיוק אותה מערכת שהם פיתחו. נראה לכם אותה. רק כדי להראות לכם את הדמיון הרב שיש בין המערכת הזאת לבין המערכת שהם פיתחו. בצורה דומה גם כאן יש את המניפולטור, את החלק המכני, את החלק של מערכת הבקרה ואת החלק של הקינמטיקה או התזוזה, הפרופיל שאחריו צריך לעקוב ולראות את התזוזה של המערכת. לסיכום, היום שוחחנו על השילוב בין סביבת SolidWorks לבין סביבת סימולינק וראינו כי בעזרת סימקניקס ניתן לייבא את מודל הטיבה במכני לתוך סביבת סימולינק. בתוך סימולינק ניתן לחבר מערכת הפעלה ורכישה למודל המכני, לחבר אותו לרכיבי הבקרה והרכיבים החשמליים, ולמעשה לסגור את החוג של המערכת הכוללת. בצורה כזו ניתן לבדוק את המערכת, לבצע את האינטגרציה זמן רב לפני האב טיפוס, ולמעשה לסיים חלק ניכר מהליך הפיתוח בצורה מהירה. אתר האינטרנט שלנו ושל MathWorx מכיל מידע רב. גם לגבי מה שהצגתי היום וגם לגבי נושאים נוספים. אני ממליץ בחום להגיע לסמינרים הטכניים שלנו. הם ללא עלות ומאפשרים לכם להיפגש עם עמיתיכם למקצוע. אל תשכחו שניתן תמיד ליצור מנו קשר ב-03-766-0101. תגידו שרוני שלח אתכם. היו שלום ותודה רבה על ההקשבה.